אבל אני ואימא שלי לא מצליחות להכין פולטה, איך מכינים פולטה? אה, hey, רוני, אז פולנטה שמזוהה במטבח האיטלקי או ממליגה במטבח הרומני, היא מבוססת בעיקר על תירס, מרכיב שלפי דעתי לא זוכה להערכה מספקת. אני באמת מת עליו. הוא טרי, מתוק, שהוא מבושל כמרק, כפולנטה, בסלט חם, סלט קר, באמת שהאופציות עם תירס כל כך כל כך רחבות. התירס הוא דגן שמגיע במקור מדרום אמריקה ונפוץ מאוד שם. בטיול אחרי צבא שלי הגענו לאיזה כפר בפרו שבאחת מארוחות הערב כל מה שהוגש לנו שם היה תירס ותפוחי אדמה. זנים רבים מגוונים של שניהם. התירס הטיר... צהוב, תירס סגול, תירס לבן, אחד ענק, אחד קטן, אחד היה מתוק ו... וחלק לא מתוקים בכלל. קיצור, מגוון מטורף של תירסים שלא לא ידעתי שהם קיימים בכלל. תירס הוא הגידול הנפוץ ביותר בעולם, אפילו יותר מאורז או מחיטה. ובשנת 2009 גודלו יותר מ-800 מיליון טון של תירס. אז מעבר לאותו בסיס למאכלים שונים ולמצרי בסיס שונים, כמו קמח תירס שיש לנו כאן, שהוא בעצם תירס יבש שתוכנים אותו ועושים ממנו את הממליגה או פולנטה גם מהקמח הזה, עושים שמן תירס, מייצרים עמילן מתירס, הוא משמש גם לייצור דרך אגב של אלכוהול, עציתון, אוכל לבהמות. ובכלל באמת רוב תעשיית המזון בארצות הברית מתבססת על גידולי התירס. דרך אגב, ארצות הברית היא יצרנית התירס הגדולה ביותר בעולם, וחצי מכמות התירס העולמית מיוצרת שם. אז נחזור לרוני, לפולנטה שלנו. אז מי שלא מכיר את הטעם של הפולנטה, יכול להסתכל ולהגיד שיש פה איזו דייסה צהובה ותפלה שממש לא מזמינה. אבל אני מבטיח לכם שאחרי הביס הראשון מהפולנטה שלנו לא תרצו להפסיק. אז איך מכינים? ניקח גרגרי תירס. אני משתמש בתירס טרי, אני פשוט מוריד אותו מהכלח ושם אותו בתוך הסיר. אני יכול להשתמש גם בתירס, תירס כפור באיכות גבוהה. ממליץ לא להשתמש בתירס מקופסת שימורים, שהוא מקבל טעם לוואי קצת תהליך השימור. באותו סיר אני מכסה את התירס שלנו בכמות שווה של חלב ושמנת. ואני מוסיף ממש מעט חמאה. החמאה בעצם מעדנת את זה, מקבלת את כל הטעמים. ועושה רק שמח. חמרה אף פעם לא מזיקה. כל מה שנשאר אחר כך זה להביא את זה לרתיחה, לבשל חצי שעה, להוסיף מלח, פלפל, ואם אני רוצה להוסיף פה טיפה מרווה. מה שאני בודק זה אחרי חצי שעה שהתירס סרח ומבושל. אחר כך, רוני, את לוקחת את התירס, מסננת אותו, מעבירה למעבד מזון ומוסיפה טיפה, טיפה, טיפה מהנוזלים רק כדי שהמעבד מזון יוכל להתחיל לעבוד. צריכה פה מעבד מזון חזק, מוסיפה פרמזן איכותי. ולאט לאט מוסיפה מהנוזדים עד שבעצם את מגיעה למרקם רך ועדין של פולנטה. עכשיו, אחרי השלב החשוב ביותר שהיה הטעם, נעבור לשלב החשוב לא פחות, איך אנחנו עושים את הפולנטה של יותר הגרגרית. אנחנו לוקחים את הפולנטה שלנו שהיא מוכנה כבר, מתובלת כמו שצריך, מעבירים אותה דרך מסננת פשוטה, תשתמשי בזה, זה רק יעזור לך, את ככה מעבירה את זה דרך המסננת, ויש לך בעצם פולנטה טעימה, רכה, בלי גרגרים. כמו במסעדות שאכלת. מכאן רוני, באמת, את יכולה לקחת את זה לכל כיוון שאת רוצה, להוסיף פטריות, צלויות, אספרגוס, טרי או מבושל, ביצה עלומה, בשר, דגים, כל דבר אחר. פולנטה, בגלל המתיקות שלה, באמת נקבל את כל דבר באהבה, ואנחנו אוהבים אותה בחזרה על זה. זהו רוני, שיהיה לך בתיאבון. לפרטים נוספים, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו, לאתר goodies.tv